ערב טוב, אנחנו בתוכנית אנשים שחייבים להכיר. איתי באולפן נמצא אברהם אבי זמר. ערב טוב אבי זמר. ערב טוב זוהר, אני שמח שהזמנת אותי לאולפן. כבוד כולו שלי. אני רוצה לספר שאברהם אבי זמר הוא גם סופר, הוא גם היסטוריון, הוא מומחה אדיר למרוקו. אני יודעת את זה מידיעה אישית, אני הייתי איתו בטיול שם לפני 4 שנים, ואוצר הידיעות שלו הוא פשוט אדיר. אז בוא ספר לנו, איך הגעת לזה בכלל? וואו, גם אני מופתע. אמנם נולדתי במרוקו, כי עיקר ההדרכה שלי זה במרוקו ובחצי האי האיברי. אז ככה שאני לוקח את מרוקו כמודל להדרכה שלי, כי שם התמחיתי, אז באמת לא העליתי על דעתי שאני הפעם אחזור למרוקו ועוד כמדריך טיולים. וגם אני באופן אישי מופתע מזה מאוד, כי בתחילת דרכי כמדריך, טיולים בחול, אז הדרכתי בטורקיה, הדרכתי במצרים, באזורים שקרובים אלינו, אירופה הקלאסית, אבל עד למרוקו בשבילי זה הייתה הפתעה. ומאז, כן. השמיים עם הגבול, חזרתי אליה למעלה מ-300 פעמים. יואו, זה המון. נכון. זה מדהים גם אותי. אתה כבר יכול לקבל שם תושב. מציעים לי, מציעים לי. אבל אמרתי, כשהיינו שם, אז אני ראיתי שאתה גם מכיר ממש פינות נסתרות ומקומות שאף אחד לא מכיר. אני למשל לא אשכח, גם היום, איך לקחת אותנו לחנות כישופים באמצע השוק, שלפו לנו שם דוכיפת מפוחלץ, ואמרו לנו שהדוכיפת הזה הוא סגולה להצלחה בבתי משפט. כן. אני לא אשכח את זה. נכון. וכל מיני נשלים של נחשים ודברים ככה מוזרים. נכון, נכון. איך גילית את הפינות הקסומות והקטנות האלה? אז קודם כל הדוכיפת הזו קוראים בערבית בוהדוד, ותופתעי, לפני חודש בערך קיבלתי בקשה. לייבא את זה? בהחלט, ממישהי שאמרה לי, אבי זמר, אני לא מכיר אותה, אתה חייב להביא לי את הדוכיפת הזו ממרוקו. ועשיתי מאמץ והשגתי לה והבאתי לה את הדוכיפת הזה. וזה עובד? אני לא יודע, אני לא יודע. אני באופן אישי מאמין בקדוש ברוך הוא. זה הכי טוב, זה תמיד עובד. אבל אם אנשים חושבים שזה מסייע להם, אני באופן אישי משתדל כמיטב יכולתי להביא להם את זה. אכן כן, אני מכיר, אני חושב את מרוקו לפני ולפנים. וגם את האנשים שם, אני זוכרת שיש לך שם ממש חברים, ואפילו הגענו שם לחגיגת מימונה בבית של אחד האנשים המקומיים שם. נכון, נכון, משפחת עמר. אתה זוכר משהו, זה היה ממש חוויה אותנטית, להגיע לבית של אנשים במקום שמגיעים אליו, זה באמת דבר נדיר. אני מסכים איתך, בכל אופן, למעלה מ-300 פעמים. וואו. שאני ביקרתי במרוקו. ורוח כיד המלך. ונכון. עם השרתים, מה נכון, הלך שם? חגיגה חפלה. אתה מטבע הדברים נחשף להמון אנשים, יהודים ולא יהודים, וקבלת הפנים, אני לא צריך לומר לך, את היית שמה. חמה ולבבית. היא מדהימה, היא מדהימה. דופן. עצם העובדה שבכל פעם שאנחנו נפגשים איתם, הם חוזרים על המשפט, אינתה, נתומה, משיתי ומהנה, הנה, האישים דלמה. זאת אומרת, מה זה? ואז שאתם עזבתם אותנו, אנחנו חיים בחושך, זה אומר וואו, לך דרשני. וואו, זאת, מדהים. מדהימים, כן. זאת אומרת שאתם חסרים להם שאתם לא שם. אני חושב שכן, אני חושב שכן. הם מבקשים מאיתנו לחזור, אבל הם יודעים שהמציאות שלנו היא כזו שאנחנו אוהבים את ארץ ישראל, חיים בארץ ישראל, ובאים לבקר במרוקו. ובאים הרבה, 300 פעמים, זה כל כך הרבה. 300 פעמים, אני, אבל תחשבי, זה תחשבי כמה ישראלים שמגיעים למרוקו, לא רק איתי, סך הכל. אפשר לומר שמדי שנה סך כל הישראלים שמגיעים למרוקו עולה וצומחת. אני רוצה להראות כאן ספרים שכתבת, אתה באמת מומחה למרוקו, יש כאן את הספר מרוקו ארץ המגרב. כן, זה ספר הביטולין שלי, נכתב ב-1995. הראשון? הבכורה? הראשון. ספר הביטולין. וזה מרוקו המדריך למטייל, שיש פה באמת כמו אנציקלופדיה למרוקו, זאת אומרת שכל דבר שקשור למרוקו מופיע פה. אז זה הספר השלישי, שבעצם הוא מאגד את הספר הראשון ואת הספר השני, שנקרא מרוקו יהדות בצל האסלאם, ויש לי עוד ספר שבעזרת השם ובישועתו יצא לקראת פסח, שהוא מסכם 25 שנים של נסיעות שלי למרוקו, והוא יצא בפורמט של אלבום. וואו, כן. איזה יופי. יש לנו כאן גם להראות סט אירוח מיוחד. פה יש משהו שנראה קצת כמו המנורה של אלאדין, מהמם, פשוט מהמם כמה יפה. ברד, ברד, קומקום.
ברד. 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 ברד, כן. טוב, אני כנראה בגלגול הזה כבר לא יודע מרוקאי. כן. וכוסות יפות מכאלה עם נכון, הכל במרוקו עם אטבעות זהב. אבל זה צבע נחושת, כן. המגש נקרא בערבית סניה, וזה בעצם סטי רוח, שבכל בית מרוקאי, גם שם וגם כאן, אני מניח ש... הוא קיים, כן. ואני ראיתי שמוזגים את התה מגבהים שלא יאומנו. נכון, נכון. אם זה הקנקן, זה הולך ככה בערך. נכון, נכון. איך הם מצליחים? אז פה אני אלמד אותך שני כלים, שרק הסבתות שלנו ידעו. גם תשאל היום לידי מרוקו, כן? או בנים ליוצאי מרוקו, הם לא ידעו לענות. למה הסבתות שלנו עושות את ה... מוזגות מגבוה גבוה. קודם כל, את הפעולה של להחזיר את התה פעם או פעמיים לתוך הקומקום, ופעם שנייה, כן? להטיל את התה מגבוה, וכמה שיותר גבוה, זה יותר מעניין. אז יש לזה שני הסברים. Okay. ההסבר הראשון, למה הם עושים את זה פעמיים, את הפעולה הזאת? הם לא ידעו לה את הכלל, על פי חוק הכלים השלובים, אבל הם הבינו שאם הם מוזגים בפעם ראשונה את כל הכוסות, הרי זה שיקבל את הכוס הראשון, הוא יקבל את זה ללא טעם בליל. וללא צבע. ולכן כשמחליפים או מחזירים את הכוס פעמיים לתוך הקומקום, אז המים, המים שנמצאים בזרבובית והמים שנמצאים במחל המרכזי, הם משתווים, ועכשיו יש להם גם את אותו טעם וגם את אותו צבע. והעניין של הגובה, יש לזה שתי מטרות. קודם כל דאווין, כן? אבל זה יפה, שופוני וזה אנש, מרשים. נכון, אבל תזכרי, אתה מפעיל את כל ארבעת החושים. אתה גם רואה את התה, אתה גם שומע את הצליל של המים הניתחים לתוך הכוסות, כן? יפה. ואתה גם מריח אותו לפני שאתה שותה, אתה גם טועם. אז אתה מפעיל את כל ארבעת החושים. והנה עוד משהו שחשבתי עליו, שזה מהגובה, זה גם מקרר אותו קצת, שלא יקבלו קביעות. זה בשבילכם. זה כבר אשכנזיה שמוסיפה מהצד הזה. איזה פרשנות כזאת. כן. מה זה הדבר הכחול הזה שהבאת לנו לראות כאן? וואו, אז ככה. קודם כל, כשאנחנו נמצאים במרוקו, שהיא ארץ ענקית, 712 אלף קילומטר מרובע, 35 פעם ממדינת ישראל, וואו. אז אנחנו מבקרים בכל חמשת האזורים הגיאוגרפיים שיש במרוקו. ואם במרוקו יש 35 מיליון תושבים, הרי בערך 30% מכמות התושבים שיש במרוקו, הם לא ערבים במהות שלהם, הם מגזע אחר, הם ברברים. מה שבערבית אנחנו מכנים אותם שלוחים. כן? שיצאנו בכלל זאת כלל, להגיד על מישהו שלוח, זה נכון, כאילו מרושע. נכון, וזאת הטעות החמורה ביותר, משום שהשלוחים הם אנשים ישרים והגונים וטובים, ואין עליהם. בא לקלל יצא מברך. רוב רובם של היהודים חיו במרוקו עם השלוחים. באמת? ופחות עם הערבים. אז זה סקופ, אז כולם שלוחים. לא, לא כולם, 44%. זה הרבה. 44% של יהודי מרוקו, משום שהיה להם יותר נוח לחיות ביחד עם הברברים ולא תחת שלטון של הערבים, כי גם הם היו במרכאות מיעוט לעומת הערבים. וכשאנחנו מגיעים למדבר, למדבר הסהרה, שעל שמו גם קראת לעסק שלך. נכון, הוא נקרא סהרה. זה לדעתי גולת הכותרת בטיול עם הגמלים, לראות את הזריחה, התעוררנו נושא בשלוש ומשהו או בארבע לפנות בוקר, באישון לילה. נכון. ואמרתי, מה, לקום עכשיו לראות את הזריחה. ווואו, זה היה פשוט מדהים ויפה ושווה את הטרחה. הגמל טרח, הייתי על גמל, אבל בסדר, רחמתי על גמל. אני אומר, אנשים שמגיעים למרוקו, בוודאי בפעם הראשונה, הם חייבים שהסערה תהיה כלולה בתוך הנסיעה. כן, אם לא זה באמת פספוס, זה הדבר ודאי, הכי מדהים זה, שהיה שם. זה הפספוס שם. הכי גדול. מדהים. אני לפעמים מופתע שאנשים אומרים לי, אוקיי, אנחנו רוצים לנסוע למרוקו, אבל בבקשה, וזמר, בלי הסערה. אני אומר, אין מצב. יו, אין מצב, כאילו אם אני מתרגש להגיע לסערה, אחרי כל כך הרבה פעמים, בטיול. אז... כדאי לכם להגיע לסהרה. אם אני לא טועה, גם שם היה את המאובנים, נכון? באזור של הסהרה. כן. משהו מדהים, מאובנים של המוני שנים. נכון, ים תטיס, ים תטיס הקדום. מדהים, מדהים. ואתה גם היסטוריון, אז אתה בכלל... הוא קדם למדבר הסהרה, ברור. אז בכל אופן, בסהרה... מה זה הדבר הזה? הכחול הזה, היפה הזה? בסהרה יש המון שבטים. כן. יש המון שבטים שהם גם מתלבשים אחרת וגם מדברים אחרת. הם לא מדברים בשפה שאנחנו מדברים ביום-יום במרוקו, ואני דובר את השפה הערבית, וגם אני דובר את הדריג'ה, שזה השפה השעבית. שעבית זה השפה של הציבור, השפה העממית, שמדברים אותה ברחוב. הם מדברים בשפה שנקראת תשליחית,
משום שהם שלוחים. זה כמו שאנחנו עבריים ומדברים עברית. עברית. אז כל שבט כזה שיש לו את התלבושת שלו, כן? אז מה שמאפיין אותם זה בעיקר התלבושת, והבד הזה שאת קראת לו, הוא נקרא רזה או ששייה. כן? שזה מה, תרבוש כזה? זה מעין תרבוש כזה. כן, כן. אז אני אדגים לכם גם איך במקרה שבט התוארגה, שבט הכחול, של הג'יפים. של הג'יפים, בדיוק. שמם יש את הג'יפים. בדיוק, בדיוק, בדיוק. וככל שבד הוא יותר רחב ויותר ארוך, כך המנהיג הוא בדרגה יותר גבוהה. אז ככה גם אפשר לזהות מי יותר מבוסס, והמעמד שלו גבוה. אני לוקח שליש מהארזה, כן, מהששייה הזאת, ואני עושה לו מה שנקרא קשר סבתא, אני מניח אותו על הראש, זה מה שהם גם כן עושים, וזה מה שאני למדתי מהם, אני גם לא נעזר באף אחד אחר. עושה איזשהו גלגול קטן, חוזר כאן לפנים, וסוגר אותו למעלה, כך הם הולכים במשך היום. איזה יופי. הם יכולים לפתוח את זה כאן מאחור, להשאיר את זה פעם אחת בצורה הזאת, פעם שנייה, שהוא יישאר מאחור כמו לורנס איש ערב, אבל גם אפשר לקחת את החלק הקיצוני של הבד, בזמן שיש שערות במדבר, ופשוט לסגור את האף. להגנה כן? מהחולות. או להרים את הבד אפילו עד לעיניים, במידה ויש תראה למצלמה איזה יופי, כן, זה נראה כל כך אותנטי. אז ככה פחות או יותר, אפשר לומר, הם מתלבשים שם, וכל שבט בצבע האופייני שלו, כן, בוודאי. אז כחול זה של התוארגים, של הג'יפים. הכחול זה של התוארגים, כן, כן, כן. יפה. את יודעת שיש ג'יפ אחד שזה השם שלו, תוארג. נכון, נכון, יפה, כי הוא באמת צולח את החולות שם, את הדיונות. מה המקום הכי אהוב עליך במרוקו? וואו, תראי, אני ציינתי לא מזמן. אנחנו תכף נראה גם תמונות. באיזשהו מאמר. כן? רגע, מה זה פה? מה זה הדבר היפה הזה? מה אנחנו רואים פה? מיד. באיזשהו מאמר, אני ציינתי את 10 המקומות הכי מדהימים שיש בי במרוקו, והתמונה שאתם הראיתם לפני שנייה, זו של העיר... לא, של העיר... התמונה הקודמת של העיר הכחולה. אוקיי, אנחנו תכף... הנה, זו. יפה. אחד המקומות הכי מדהימים במרוקו, ותסמנו את זה, ושם לא לפספס, זאת העיר שף שאוון, שף שאוון בערבית, שף, תסתכלו, שאוון על קרני, משום שהיא בנועה בין שני צילי ערים, כל העיר היא בצבע כחול, וזה מה שמדהים. וואו, עכשיו אנחנו נראה את התמונה שראינו עכשיו, עם כל כן. הצבעים. שאתה תסביר לנו מה זו התמונה הזו שהנה, יפה. שאנחנו רואים כאן. התמונה הזאת היא צולמה בעיר פס, ובעצם זה קואופרטיב שבו מאבדים את האורות, כן? עובר כל תהליך ההשפרה מהשלב שמסירים את האור מן הבהמה, ועד שזה מגיע למצב שצובעים את האורות. ממש כמו שעשו בתקופת הפרעונים. זה דבר לא שאני השתנה. פחות אהבתי בטיול בגלל הריח. הריח, אני זוכרת כן. עד עכשיו את הריח של האור. אבל לא מפספסים, לא מפספסים דבר כזה. עם כל הריח, זה מיוחד. הלא נעים שיש שם. אנחנו עכשיו נראה תמונה אחרונה לסיום. מיד, אבל אנחנו... לפני זה נשמע מה המקום הכי אהוב עליך במרוקו. מרקש, אני מרקש. חושב שמרקש. למרות שאני נולדתי בקזבלנקה, מרקש היא הפיבוריטית, וגם היא... העיר שצולחת את הכי הרבה תיירים בשנה. זאת העיר איסאוורה, כן? עיר פורטוגזית מן המאה ה-16. עיר מדהימה, מי שאוהב דגים, זאת העיר. הדבר שאני הכי אהבתי לסיום, לסיום סיומת במרוקו, זה את הכיכר הענקית של המאלפי נחשים והקופים. ג'מאע אל-פנה במרקש. איזה מקום מדהים. מיוחד. כמה כן. שבאים לשם, תמיד זה וואו. נכון, נכון. היה שם רופא שיניים שעוקר שיניים עם פלייר ברחוב. גם, גם, גם. הוא שם מראות קשים. אתה יכול להעביר שם יום שלם. ולילה שלם עם ועוד המסעדות. ועוד לילה עם כל המסעדות הפתוחות שיש שם. וזה לא יספק אותך, פשוט עיר מדהימה, מרקש עיר מדהימה. עושה חשק לשוב, שוב ושוב. ואני בטוח שתבואי. תודה רבה, שמחתי מאוד לארח אותך בתוכנית אנשים שחייבים להכיר. אתה בהחלט אדם כזה. תודה רבה. תודה רבה לך, תודה רבה לך.